ברוכים הבאים לתוכנית שלנו, שבה אנחנו מבשלים לסטודנטים. בדרך כלל אנחנו מבשלים לסטודנטים מהמצרכים הבסיסיים שנמצאים אצלם בבית. נמצא איתי כאן היום אופיר, סטודנט ממוצע. אהלן אופיר. שלום דן, תודה שהזמנת אותי. נעים מאוד, בכיף. בוא אופיר, בוא תראה לנו מה הבאת מהבית, כדי שנוכל להכין משהו. אז ברגע שאתה שאתה מזמין אותי, הבאתי כמה מצרכים, כל מה שפג תוקפו עד סוף השבוע. מלא שמן. שמן, קנולה מזוכח, מצוין. מלאווח. מלאווח. היה לי במקפיא, גבינה צהובה. עגבניות קצת לבריאות. ביצים כמובן. או, ביצים זה טוב. כן. וככה לסוף, אפשר אוכל טוב, בלי בירה בסוף. בינתיים נשים את זה בצד. מצוין, אין כמו בירה. טוב, אני חושב שקיבלתי את הרעיון. מה דעתך על פתות? נשמע מעניין, אבל נגיד לך את האמת, אני לא מכיר את זה. אז בוא אני אספר לך. פתות זה מאכל תימני שמוכן מפרוסות מלאווח או לחם, שמוסיפים לזה תוספות טעימות. מה דעתך? נשמע מעניין. נשמע מעניין? שנתחיל, כן. בוא אופיר, בוא תשפוך קצת שמן למחבת. תדליק את המחבת. אני בינתיים, אתה יכול לטרוף גם ביצה אחת בתוך הקערה, אני בינתיים אחתוך לנו פטריות. אוקיי, פה. כן, ואיך שאתה מסיים עם הביצים, לטרוף את הביצים, אתה יכול כבר להתחיל לגרד לנו אותה, לגרד עגבניה, שיהיה לנו לרסק עגבניות. אני גם אחתוך בינתיים את המלאווח. ככה זה מצוין. זה יופי. אתה יכול בינתיים לגרד, אני אטפל בביצה. כן, אני בינתיים אזרוק את החתיכות מלאווח פנימה. זה מתחיל להיראות טוב, מעניין. כן, זה מעניין מאוד. כמובן שנוסיף לזה גם גבינה צהובה. ואנחנו נתחיל תכף לערבב הכל. עם התרווד שלנו. בוא'נה, זה נראה טוב ככה לאכול לארוחת צהריים, ממלא כזה. זה מנה מצוינת לתקופת המבחנים, כשאין הרבה זמן להכין אוכל. כמובן שאין לנו כסף. אתה יכול להפסיק עם העגבנייה בינתיים. יש פה אחלה רסק. תיתן לי פה את ה... תמשיך לערבב, ואני בינתיים אמזוג לנו איזו בירה קרה. יאללה, פינוק. תענוג. בבקשה, הנה הבירה שלך. תודה. אני חושב שזה מוכן. הגיע שלב הצלחות, שבו אנחנו נוריד את זה לצלחת. כמובן שחלק יפה מאוד להורדה לצלחת זה האסתטיקה, אז אנחנו נוריד את הפתות לצלחת בצורה כזו. וכמובן שאפשר תמיד אני תמיד אוהב לקשט את המאכלים שלי, שיראה אסתטי ככה, שגם יהיה יפה לעין. נעים לאכול, יהיה כיף. בשביל זה גנבנו קצת ננה מהשכנים, אז שמנו קצת ננה פה על הפתות. זה נראה מצוין. בבקשה, הפתות מוכן, הבירה קרה, לחיים. חיים, תודה שהזמנת אותי, דן. בכיף, ובואו אנחנו נטעם מהפתות.